كيف النقلة على الأبيب؟ هاي البلد تخربت تسرق. انت شو بتتعلمي؟ مدعي مخشف. أوريك لو رحتي. ماشي. كل جديدة؟ تعليم تعليم كل النهار حبيبتي. عم بحاول أدرس ممكن أتوطي؟ أنا بكتلتي بلايب كبير لأول مرة فمجبورة أشتغل. إيش يعني ريف؟ مبسوطة مع خطيبك؟ حظف شتوت غير شنانا يودي مش زستان شكلها نخربني إن شاء الله وبطلت تشوفي حتى نجاستها بركي بتوقف التدخين انت عارفة منيح كيف طبعا من هاي الأشياء وإيش كمان؟ ما بطل ألبس هيك؟ شريت أمك بديش أسمع بدك نغير العالم مرة واحدة يعني؟ جورج أنا مش رح أغير اختياراتي بهاي الحياة شو العمل؟ أكشن خبر البلد متى جيت؟ سوري فكرت الشرطين هنا شوفك بعدين מדהים לא פה ולא שם. יאללה, וואן הסת בדור. סת בדור. قلتي لها وين صفينا قبل ما تنزلي؟ اه اذا قلت لها. اسمعي بدها 5 ساعات تتسكر الجلباب لحاله. يلا بعدين مع ربك. هل هلت هل هلت. ايش فيه؟ واو. اخ يا الهي. אני מכיר את מי סלון כבר כמה שנים. היא הייתה סטודנטית שלי, ואז היא הגיעה אליי איזה יום אחד, באיזה מפגש אקראי, באמצע הלילה. תמי היה בלולו, עם דוד עדיקה. וישב לו על המדרכה. היא אמרה לי, יש לי רעיון אדיר. אמרתי לה, מה הרעיון? היא אמרה, אני רוצה לעשות סרט. לא, שלומי, יש לי משהו להראות לך. ככה. מה? לא יודעת, אבל כתבתי משהו, נראה לי זה רעיון מגניב. אמרתי לה, אוקיי, בסדר. אני רק רוצה שתקרא, אני רוצה שזה. מה יש לך? יש לך תסריט? יש לך עניינים? יש לי רעיון. אוקיי, מה הרעיון? 3 בנות, 4 בנות, 5 בנות. בנות זה כבר טוב. פשוט רציתי לדעת, כאילו... כן, כאילו, כיוצר, ואני מתה עליו. לא היה שם כוונה שהוא יהיה מפיק של זה. התרגשתי, עניין אותי. זה כמובן שזה מעניין אותי. מביא איזה חצי עמוד כזה. אבל זה הספיק לי. הסרט הוא על 3 בחורות, שכל אחת מנסה למצוא את המקום שלה בעולם הזה. והן עוברות במסע ביחד של אהבה, שנאה, המון אכזבה, מאנשים בעיקר שהם אוהבים, שזה הכי כואב. אתם פקר חלק עיישי פה אירופה? עשן את טייבה חביבתי מש אירופה. אני מרגישה שזכיתי. אני קיבלתי את... לילה. לילה היא בת 30, היא עורכת דין, היא מצליחה. לא חסר לה כלום בחיים, חוץ מאהבה. בסחתק לילה סחר. בסחתק זיאד חמדי. לילה היא האלטר אגו הזה. היא החופש המוחלט. היא האישה שאתם לא רוצים שהיא תהיה, כי היא מאיימת עליכם. וכנראה הדבר הכי מאיים עלינו. הוא השחרור.
אני מגלמת את הדמות של נור, מאום אל-פחם, שלומדת בתל אביב, ובכל מיני סיבות היא באה לתקופה לחיות במקום בת דודה שלה, והיא מוצאת את עצמה בדירה עם שתי בחורות שהן, נגיד, עם לייפסטייל קצת שונה משלה. אני משחקת את סלמה. ההורים שלה מנסים למצוא לחתן, והם לא יודעים את האמת על סלמה. קוראים לי אחלם כנען, אני משחקת בתפקיד של דוניה, האהובה של סלמה, שהופכת לה את החיים. זה סרט שמדבר על האמת של הצעירים של היום. מה שקורה בסרט קורה בחיים ביום יום של כולם. פשוט לא מדברים על זה, פשוט לא מראים את זה, מצנזרים את זה. אתה לא יודע מה לעשות. איפה אתה, מי אתה רוצה כאילו שיקבלו אותך בחברה שלך, מצד שני יש דברים שלא בדיוק מקבלים, כאילו לפחות לא כולם. لا ما اقدرش فرشنا يا ناس معلومة يا ناس يا عزيزة اقلعي لا ما اقدرش حبيبتي تجرأي لا مش ممكن شرحنا يا ناس معلومة يا ناس لا ما اقدرش لا مش ممكن لا ما اقدرش אישה, היא גם מדוכאת כאינדיבידואל בתוך הלאום הזה, ועוד בתוך זה, היא גם מדוכאת מהגבר שהוא גם מדוכא. ענתפי, אה? אני חושבת שכל אחד מאיתנו מצא את עצמה בתוך הדמות שהיא שחקה. לילה היא פריחת הנשיות, ממש. הדמות הזאת שפשוט הייתה כאילו כל כך מרתיעה מהפחד של הדימוי שלה אל מול איך התגובות שיהיו בתוך החברה. בעולם האמיתי. בעולם האמיתי. של השחקנית, לא של הדמות. של השחקנית. אני סלמה זעתרי מתרשיחה, לילה סחר מנאסרי. אני מדבר על נושאים שעד עכשיו לא דיברו עליהם, בצורה כזאת בטוח לא. הנטיות המיניות, הבחירה של הגברים, על ההתייחסות של הגברים, השוביניזם, הפמיניזם, כל הסוגיות האלה עולות בסרט הזה. לא, אני כאילו חייב לתפוס מקום. מרגיש שהולך להיות לנו באמת סרט מיוחד שמדבר על משהו שונה במחלוקת, כאילו. היה דיון אם אפשר לצלם את הנשיקות בצורות לא יותר מדי אינפורמטיביות ונקרא לזה פרונטליות. הגענו למקום הזה שאנחנו כאילו צריכים אולי לצנזר את עצמנו קצת. והגענו למסקנה שזה לא יכול להיות, כי הסרט הזה יש לו משמעות, זה כאילו אנטיתזה, יש לו סיבה שהוא קורה. בדיוק, אנטיתזה לרעיון של הסרט. אתם מכירים טוב טוב את החוקים של המקום, נכון? אני מבקש, אני לא רוצה לשמוע אתכם מדברים בערבית. אוקיי, זה לא נעים ללקוחות שבסך הכל באים ליהנות פה מהארוחה לשמוע אתכם עכשיו צועקים בערבית. חלאס. הנוכחות של הדמויות עם הפער של המקום שהן נמצאות בו, שזה בעצם העיר הגדולה, תל אביב, הלבנה, למה שהן כל כך בולט, בלי שאני אעביר אותם מחסום, בלי שאני אעשה צנה של מגבניקים שעוצרים אותם ברחוב. סליחה, איפה מודדים פה? שם. סליחה. תמם. האומנות, כל האומנויות, הן מראה לחברה. ולא כיף תמיד לראות את הפרצוף שלך הלא יפה. אז למה בעצם לעשות את זה? כי בגלל שחשוב לי מהחברה שאני חלק ממנה,
ואני רוצה ומייחלת שהיא תהיה חברה יותר טובה. הסרט הזה בא לעורר שיח, שכמובן זו אחת הדרכים לעשות שינוי תודעתי. נגמר חברים, מה שחשוב עכשיו שאנחנו צריכים לחזור לאותה אנרגיה. זה לא משנה רק לחזור לאותו מקום, אלא לחזור לאותה אנרגיה שהיינו בה. הקולנוע הפלסטיני חי ובועט עוד מתקופתו של מישל חלפה עם חתונה בגליל, ואחריו יש את איליה סולימאן, שהוא נראה לי אחד הבמאים הפלסטינים. הבמאים. הוא כאילו הדור הראשון, נגיד, אוקיי? ויש את הביניים, שזה כמו תופי אבו אל, שהוא אחד היוצרים המדהימים גם, אבל הוא דור, הוא 10 שנים מעלינו. אז אנחנו כבר הדור השלישי של הקולנוע הפלסטיני, ו-New Palestinian World. We come to you in a peaceful demonstration. אני אמירים. ערבים יוצאים, ויש סצנה, וזה, זה ידוע. אקשן בנאט. לילה. נו. זכיתי לעבוד עם שחקנים גדולים כמו סוהיל חדאד, אייד שיטי וחאולה דיפסי. שייפי מחלל ענדו סבאיה יא אם אלייד. ושחקנים צעירים כמו מחמוד שלבי, הנדו אמדאוס, פירוס נסאר, אמיך זל עין חדאין, תפחה בדגר תפחה. صبحي حسري هندسي مخونات بدلتا كرميال سمر كوبتي تعمير خوري ميجا نويا ميجا نويا ميجا الله الله اهلا وسهلا شرفونا حبابينا اهلا وسهلا יש מעד מאוד שחקנים לעבוד איתם, במיוחד ברנג' של דמויות שהן לא טיפיקליות, זה לא הדיפולט של הסטריאוטיפ של דמויות שאנחנו רואים ככה את הפלסטינים. ההתמודדות הייתה באמת איך להביא את העולם הזה, איך למצוא את האנשים שיגלמו את התפקידים האלו, איך לספר את זה. הסרט שלי מלא בנאן אקטורס. אני לא שחקנית במקצועי, אז מי סלום, כשהיא אמרה לי לבוא לאודישן, אז היא אמרה לי, תהי עצמך.
סלח. זה... החבר הגיי של הבנות. ו... זהו, זה מסביר הכל. למה להפיק? למה ללכת להפיק סרטים של בימאים אחרים עכשיו? אני כותב, אני עסוק, אני... זה נכון שכשמסלול בא אליי, חיפשתי עבודה. ובדיוק היא באה עם העבודה הזאת. 4 שנים של עבודה, לא תשלום, כאילו. זאת הייתה הזדמנות להיות חלק מאיזשהו עולם שיכולתי... שיכולתי במקום, בנקודה הזאת, בזמן שלי, שסיימתי את הטרילוגיה וסיימתי איזשהו משפט מאוד מאוד ארוך, שלקח לי 10 שנים להגיד את המשפט הזה, להתחיל עוד משפט חדש שמספר עוד נדבך ולנצל את כל מה שהשגתי בשנים האלו, לקחת את כל הדבר הזה ולהפוך אותו למצע, לקרקע בשביל אנשים אחרים. בשביל יוצרים אחרים, בשביל יוצרות אחרות. ההישגים שלי ושל רונית לא יכולים עכשיו רק לשבת בארון כהישגים שלנו. זה לא מתוך איזה אלטרואיזם, זה איזשהו המשך אמיתי של העבודה, וצריך להשמיש את זה, וצריך לעשות עם זה דברים, וצריך לקחת את זה הלאה, וצריך לחבר את זה, להרחיב את הקונטקסט, להרחיב את יריעת הידיעה. פשוט התרגשתי, כאילו, התרגשתי והתחשק לי. חשק לי, רציתי לראות את הסרט הזה על המסך. אני כאילו התוודעתי לעולם פה, לא הכרתי. שוב, אתה יודע, הוא מטר ממני, ואני לא מכיר אותו. סבח. סבח אלפון. מה, אמי, פי סרט לפג'ר, מסמעת שעון סרט סבח. אין שום בעלו שמחיתה. هذا ليلى ليلى هذا الي بيتم كل يوم باو وشالوتي على قد ميله وقد ميله الناس متعنيين بيقولوا ايه ده صفه يפה يا الله شارين تشير لا ما داري شي كולם كبر شارينه تو عزوبت السرت اللي احنا مصلمين وما شي عسينا فوق الصفه الصفه ده ماشو شاني موت جابو شكرى ابو بمعنى זה שהשפה נהייתה משהו מגניב וכיפי ומדברים אותו כל הזמן. לא מבינה שאני בא לאסוף אותו בבוקר, אני אומר... אתם מתרגלים בערבית. מדברים בערבית, ואז הוא אומר לי, מה, ברה, ברה? אני מעולם, מעולם. אתה מבין? אז הוא אומר לי, אה. אתה כבר לא מזהה, כאילו, אתה מתחיל לדבר ואתה משתמש בשתי השפות באותו זמן, ואתה, כאילו, לפעמים יוצא לך הערבית או העברית, אתה לא בדיוק שולט על זה. תגידו, השיר שהיה בסצנה בבוקר, מה הוא אומר? מה המילים שלו? שדילה, זה פולקלור ש... מה משמעות? זה שירים לאבא של הכלה. שיתחיל לארוז לה ולתת לה, כי יש לה, היא צריכה כמה דברים. ואם היא מבקשת פסם, היא מבקשת לצפור. כל מיני דברים כאלה. יפה ממש. אם היית מבין ערבית, היית גם צוחק. לא נמה לי, כבר נפל. תשמע, אין יום שאני לא מצ'וקמקת שאתה בא. מה יהיה? מה יהיה? נעשה אחרי זה. אתה צריך לשלוח התראה. אה, לשלוח לפני? שנשלחת לזיר. זה טריפ לגמרי. שנים שהסרט מתבשל לי בראש, ופתאום הוא מקבל חיים. החברויות שקרו שם הלכו והתחזקו, שכולנו הבנו שאנחנו עושים משהו גדול ביחד. וזה רק הזין את כולם באנרגיה של עשייה, ולא משנה כמה היינו עייפים. צילומים היו חוויה מהממת, וגם היו לי שותפים מעולים שככה סחבו והחזיקו את כל הדבר הזה ביחד איתי, שזה גלית כחלון וטוני קופטי, שזה היה סופר משמעותי. כמו שעשיתי 15 שנים, אני מגיע לסט, אני אומר, נס,
לא משנה מה, זה שאנחנו תלמידים ועושים סרט, זה נס מאלוהים, נס מאלוהים. ואמרתי, אני לא יודע אם הבמאית שאני עובד איתה יודעת כמה זה נס. לא, אני לא יודעת. לא, אני לא. איזה נס קורה לה בחיים. זה מה זה ככה, לא, אני לא כל יום בבוקר פותחת את העיניים ואומרת, וואי, אני מתרגשת, אני לא מאמינה, עוד יום, תודה. לא, לא, אני לא. גודל הנס, גודל הנס, האם את מבינה את גודל? מאוד מאוד שמחתי על מי סלון. הסתכלתי עליה בעבודה וראיתי שהיא עפה. היא עפה, היא נהנית. היא במרץ אינסופי, היא בפרטים, היא בכל דבר, היא אחראית על הכל, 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 הכל. יש פה לסרט איזה בוסית. תזכור, עכשיו, עכשיו, הולך להיות קסם. קסם, קסם. הסרט הזה היה בתוך הלב שלנו, הנשמה שלנו, הגוף שלנו, הראש שלנו, ככה בזמן, זה כזה די מדהים לדבר עליו כשהוא כבר... צולם. אחרי הסרט יצאתי עם הרבה אנשים, עם הרבה חבר'ה טובים. הדבר הכי טוב שיצאתי אותו מהסרט הזה, זה באמת החברות שיצרנו. אתה מכיר לא רק את השחקנים, גם את כל הצוות מאחורה, ואתה מכיר אנשים מדהימים, וכיף לדבר איתם וללמוד מהם. לאט לאט הלבבות מתחברים. אז זו הייתה אווירה כזאת מאוד של... אווירה מאוד חמה. בגלל זה חבל לי שהיום נגמרו הצילומים. כולם להתחבק כבר עכשיו, בחיבוק הראשון! יאללה, אחת, שתיים! אקשן! אין על אורנה, אם תוכל לעשות על הזום. אורנה! אורנה! אורנה, תגיד לו אבי שלם, מה נכתוב? איך התמונת שלנו, אנחנו נותנים ביום האחרון. הוא גבר, הוא גבר, הוא חזק. אני לא יודעת, גבר. أقول وقد ناحت بقربي حمامة الدنيا ربيع الدنيا ربيع الدنيا ربيع أقول وقد ناحت بقربي حمامة يا جارتا لو تشعري بحالي يا جارتا لو تشعري بحالي مع هذا الهوى مع هذا الهوى ما قد طارقة النوى ولا خطرت منك الهوى شخكانين تخيب لي سبوها הכל זה אבידנס. يا جارتا ما انصف الدهر بيننا تعالي תודה לשותף, למנטור, לנשמה שמצאתי בעולם הזה, ונראה לי אנחנו חיבור משלנו שם.
تلحلحي لا ما اقدرش يا حبيبتي تلحلحي لا ما اقدرش واسمعك يا ناس معلومه يا ناس The winner of the NetPAC award for a world or international Asia Pacific film premiere is by director Mai Saloon Hamoud. Queremos premiar a Bar Bahar del director Mai Saloon Hamoud. The Daliran award for debut feature film goes to film Bar Bahar In Between. لا ما اقدرش يا حبيبتي قربي لا ما اقدرش فرشنا يا ناس مغلوبه يا ناس يا عزيزه اقلعي لا ما اقدرش يا حبيبتي تجرئي لا مش ممكن صلاحنا يا ناس مغلوبه يا ناس لا ما اقدرش نشانتك بالخفيفه هذا وبكل اخرت וואו, וואו. תודה לבנות המהממות שלי ולצוות המדהים שבלעדיהם כלום לא היה קורה. יעזיז את רמדרילו, יחבב תגזבועילו אפהם יחסידי, מוש אדרה וטבען תענני מוש ועד יעזיז את אלי תהי עמדה יעיר רגיל יאו שעי בעלי ככתי שאו נו למה את דרשי למה שמונכן يمونة حد كل المليح الله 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 أوف يا أوف المليحة دي من خمار الأسوار